בוקר טוב, שמי אפי מתתיהו, והבוקר 26 למרץ 26 אני עם סגן אלוף בדימוס דני פרל בביתו שבמושב מזור. דני היה במלחמה מ"מ בפלוגה ד' בסיירת שקד שנלחמה בגזרה הדרומית. דני, ספר את הסיפור שלך ובוא נתחיל מהרקע המשפחתי. דני, איפה נולדת? אני נולדתי בתל אביב לזוג הורים שהכירו אחד את השני, ובסופו של עניין עברנו לגבעת נשר. גבעת נשר ליד חיפה, ליד מפעל הבטון של נשר, ושם גדלתי, בעצם את הילדות הייתי שם, שזה היה למורדות הכרמל, הכביש המפותל לעוספיה ודליה, שם היה לנו את כל המשחקי קאובויים ומחבואים. זה המקום שגדלתי. אחות 2 ממני, ואח 7 שנים ממני שגדלו יחד איתי. איך קראו לאבא ואמא? שלמה, זה האבא, שלמה, ואמא שושנה. מה עשו ההורים? האבא היה מנהל עבודה בנמל חיפה, ככה שזה גם היה לי איזה הרפתקה כל פעם איתו ללכת לנמל ולראות דברים יפים. ואמא הייתה עקרת בית, מסורה, גידלה אותנו, דאגה שיהיה לנו חינוך טוב וערכים טובים. מה זה נשר? נשר זה פרבר של חיפה? בהמשך זה היה פרבר של חיפה. נשר זה כמובן על שם בית חרושת נשר למלט. זה מין יישוב קהילתי, אבל אני גרתי בגבעת נשר. נשר זה היה הדבר הגדול, גבעת נשר זה שלוחה של המועצה של נשר. אז גבעת נשר על מורדות הכרמל כביכול, וזה מה שאהבתי, את הנושא של השטח והיער והכל. תאמר לי, ספר לי קצת על הילדות שלך. אמרת לי שהלכת עם אבא לנמל, אבל הילדות עצמה, מה הייתם משחקים בשכונה, חברים שלך? אז עם האבא שהלכתי לנמל, אז יותר, הוא היה גם מנהל מסגריה שם, אז היה הרבה לראות המון טרקטורים כאלה, מזלגות, שכבר בגיל צעיר נהגתי עליהם שם בתוך הנמל. עליתי על אונייה, כשהם היו צריכים להיות לאונייה לסדר שם עם הצוות שלו, אז גם אהבתי על הגנגווי, המדרגות האלה, לעלות, ושם נחשפתי לכל מיני גם עובדים מכל מיני מדינות, שאת הסיורים שעשיתי יחד איתם, הראו לי את המטבח, הראו לי את המנופים, זה היה מין כמו גן שעשועים אחד גדול. ואיפה למדת? למדתי בבית ספר, נקרא לזה את היסודי בגבעת נשר, היה לנו בית ספר עד כיתה ח', ואחרי זה למדתי בבית ספר מקצועי בנשר, מסגרות כללית. זה משהו שהיה שם איזשהו משהו לא הומני, כי זה אני לא כל כך אהבתי, אבל התחברתי דווקא לזה, לכל הריתוחים, הביאו לנו ג'יפים ישנים מהתעשייה שם, ג'יפים ישנים, לרתך אותם ולסדר את הגיר ואת המנועים, מין משהו, בית ספר מקצועי. אהבתי את זה, זה העביר לי את הזמן. ולפעמים גם שהכשרנו את הג'יפים האלה, תראו מה, זה ילד בגיל 16, 17, עוד לפני צבא, אז גם נהגנו ברכבים האלה בבית ספר. זה נתן לי פתאום איזשהו משהו וואלק, וזה אמרו לי ג'יפים של צנחנים, ג'יפים של סיירת, עוד לא ידעתי מה זה, כולו עירוני מגבעת נשר, חי לו שמה, תנועת נוער, הייתי גם מדריך תנועת נוער, עשיתי קורס בנורית בצפון, והייתי גאה שקיבלתי שרוך הדרכה, וכשסיימתי את הקורס, יש לי עד היום את התעודה, אז אני הדרכתי את התלמידים, את התיכוניסטים היותר צעירים. עכשיו, יש פה זה בעצם איך הגעתי לסיירת שקד, גם מתוך הדבר הזה. להמשיך את הסיפור הזה, כי זה סיפור לי
לי זה היה ההתחלה של סיירת שקד. ואיך? המדריך המרכזי של הגדנ"ע, ששלח אותי לקורס מ"כים האלה, קורס מדריכי גדנ"ע, כשהוא התגייס לצבא, הוא הגיע להראות את כל האותות שלו למורות, למנהלים בהפסקות. הוא אמר לי, פרל, אני שאלתי, מה זה הסמלים האלה? הוא אומר, זה קורס צניחה. ומה זה הסמל הקטן? סיירת שקד. מי ידע? אז גדלנו על הצנחנים, שכבשו את ירושלים וכבשו את הצנחנים, זה היה הצנחנים, הקומתות האדומות. ופתאום, והקומתה שלו הייתה שחורה. זה היה לי משהו משונה. קומתה שחורה, כנפי צניחה, כנפי סיירת, נעליים אדומות, ירקית של צנחנים. זה משך אותי. אחרי שעשיתי את הקורס גדנ"ע הזה, והוא כבר הגיע להראות למורות איזה גבר הוא עם כל הדברים האלה, הוא אמר לי, פרל, אתה הולך לסיירת שקד. מה זה סיירת שקד? אני רוצה צנחנים. לא, לא, לא. אתה הולך לסיירת שקד. וכך בעצם הגעתי לסיירת שקד דרכו. דני, אני רוצה להחזיר אותך, ספר לי קצת כמה סיפורי ילדות בגבעת נשר. מה אתה זוכר מהילדות שלך? הייתה ילדות טובה? נהנית שם? משחקים מיוחדים? ילדות, אני אומר שאם אני מאחל למישהו ילדות כזאת פוריה ואקשנית והכל, אז זה באמת בגבעת נשר שם. המקום ההוא זה היה בעצם מורדות הכרמל, יערות, מקום שאתה יכול גם מה שנקרא ללכת לאיבוד ולקטוף רקפות וכלניות וכדומה, וזה מה שעשינו על מורדות הכרמל בואכה מה שנקרא נשר יגור. והחברה שהייתה שם, אנחנו חברים עד היום, כי היינו עד כיתה ח' ביחד, אחר כך עברתי כמובן לבית ספר מקצועי בנשר בתור תיכון מקצועי, אבל כל הילדות זה היה משחקי קאובויים, משחקים בתנועת נוער שהיה לנו בנשר, תנועת נוער נהדרת עם מדריכים נהדרים שעשו לנו אש לילה וחבלים וכל מה שעושים בתנועת הנוער. זה נתן לי את הדרייב הראשוני שוואלק, ומלחמת ששת הימים כמובן וצנחנים ועניינים שגדלנו עליהם, זה נתן לי את הדרייב ללכת לקרבי, כי לא הייתי באיזה קיבוץ או במושב, שהיום אני כמובן במושב, אבל לא הייתי בקיבוץ או במושב שהגיעו החיילים ואמרו להם מתי תלכו לזה, אבל בזכות הילדות הזאת והאש לילה והתנועת נוער והיערות וההסתתרות וההסתברות והמון המון דברים, זה משך אותי לאיזשהו שירות קרבי. כלומר אתה אומר שהזרע של הקרביות שלך נשתל בגבעת נשר, כן, בילדות, והיית בחור טכני. גם וגם, כי הטכני זה בא מהאבא, שתמיד היה מסדר, מארגן, מתקן את האופניים, גם מהאופניים למדתי מה שנקרא כבר בגבעת נשר, עם אופניים עם רמה, שאני מתחת לרמה עם הרגליים, כי הייתי מאוד, תמיד הקדמתי את החברים שלי בכל מיני שטויות כאלה של עשייה, כולל גם שבאיזשהו שלב בבגרות שלנו מצאתי איזה מנוע של וספה, ופה יש פה איזה קשר אחר כך למה שאני עושה היום, לנהיגות מרוצים, נהיגות שטח. הזרע שאמרנו זה משם. הבאתי איזה מנוע לחבר בגבעת נשר, אריה, צביקה, אדם, זה החברים הבסיסיים עד היום, ומהמנוע הזה בנינו איזה קארטינג שהקלאץ' ביד, הברקס עם רגל שמאל, זה עם רגל ימין, אבל עם זה היה הרכב שטח שלנו לתוך היערות ולתוך השבילים הראשון. ופה אחר כך אני אעבור למשהו שממנו צמחתי, לנהג מרוצים בינלאומי, נהג שטח בינלאומי.
שעשה המון רלים בעולם, מפה, מהמקום הזה. נגיע לזה. אתה מתגייס לצבא, מתי אתה מתגייס? יפה. כשאני בא, לשכת גיוס שלנו זה הייתה בחיפה. זאת אומרת, אנחנו צריכים לנסוע, ההורים צריכים להביא אותי לחיפה, ושם זה מלא אנשים, מלא ילדים, מביאים אותי לחיפה, ללשכת הגיוס. משם, בינתיים חברים גם התגייסו לכל מיני יחידות כאלה ואחרות, אבל שוב אני אומר, אני אהבתי מאוד לראות את המצעדים שהיו בארץ אז, לכל מצעד כזה אני נסעתי עם אבא שלי ולראות, ויותר נדלקתי על הצנחנים, שראיתי אותם עם הקומטה, עם הכנפי צניחה, בריונים כאלה והכל, אבל בזכות, שוב אני חוזר אחור רגע, בזכות אותו מדריך גדנ"ע, אמר לי, דני פרק שנייה, זכר יותר מאוחר. זכר, כן. כי אחרי נעלמתי ועברתי משם, כן. אבל הוא גרם לך בעצם... הוא גרם לי ואמר לי, אתה הולך, טוב אני זוכר, דני, אתה הולך לסיירת של קרב, אמרתי, צנחנים, הנה קמתות אדומות, צונחים, הנה יש לך צניחה, הנה יש לך קורס סיור, אבל הקומתה שחורה, תתרגל לזה, אל תדאג. הסמל זכר רגלים כמו של הצנחנים. ואכן, למה באמת לא הייתה קומתה אדומה לסיירת שקד? או לסיירות בכלל? הקומתה האדומה הייתה של המקרות מהבריטים, של הצנחנים וכדומה לצנחנים, ייחודי של הצנחנים. נדמה לי סיירת חרוב היה להם קומתה אדומה, נכון? לא, היה להם קומתה שחורה. למה שחורה? שחורה זה היה לסיירות, אגוז, שקד, חרוב, גם שמעתי על זה, אז עוד לא היה כל כך אינטרנט או איזה טלפונים, אתה שומע, אבל בגללו, בזכותו, הלכתי, ואז שאני מגיע אני מגיע לבקו"ם, 1 לנובמבר 1970. 1 לנובמבר, וואלק, אתה מגיע, שמים אותך באיזשהו אוהל, עם כל מיני כאלה שאמורים להיות בקרבי, מקבל את הבגדים, מקבל את הכל, ותוך 2-3 מהאוהלים, מאותם האוהלים האלה, אתה יוצא, בא לך איזה ממקף או קצין תורן, ואומר, תלכו לביתנים, ותתפזרו שם בביתנים, בשעה 12 ארוחת צהריים, עד אז אתם הולכים לביתנים של הסיירות, כי אתם גיוס קרבי, זה מה שהבנתי. ואני מתחיל ללכת, ואז מהצנחנים, לא, בואו לפה, קיבוצניק, מושבניק, כולם, רובם היו קיבוצניקים ומושבניקים, אז זה זכור לי מאוד, קיבוצניק, מושבניק, בוא, כנס לביתן פה של הצנחנים, חרוב, אגוז, ואני מחפש את שקד, ומגיע לביתן של שקד, עומדים שם כמה חבר'ה כאלה, אותו דבר, עם כל הסמלים וכל העניינים, שקד. אני מגיע לשם, טירון, אבל נקרא לזה, עם אומץ, ואני אומר להם, בוא, כנס לזה. ואז אני אומר להם, אני מכיר את זה וזה מנשר, אני פשוט בלקאוט. הוא סמל ותיק, הוא לא היה שם בגיוס. למה אתה רוצה להתגייס לזה? בגלל המדריך גדנ"ע שלי שאמר לי, צודק, כל הכבוד וזה, רושמים את הפרטים, מספר אישי, מחר בבוקר, אחרי ארוחת בוקר, 8-9, תתייצב פה בביתן. אתה לא הולך לשום מקום, אתה בביתן. וככה לעוד אחד ועוד אחד שלא הכרתי. למחרת 8 בבוקר מתייצבים בביתן. בביתן כבר היה להם, מהיום-יומיים האלה, כבר פורום של מחלקים אותנו לקבוצות, ומתחילים לעשות לנו תרגולים, לא טרטורים, אבל תרגילים. מעמוד חשמל, למשוך אותו לפה, משיכות חבל, לגבש את אותה קבוצה. ואז אחרי זה, בסוף היום, אתה תבוא, אתה אל תבוא, הם עשו כבר את המיונים שלהם. זה בעצם היה מבדקים או מיונים. במקום, שמה.
אני השתדלתי לא להיות צעקן, כמו כל מיני כאלה, תמשוך מפה, למה אתה מושך לפה, קדימה, כי נתנו לנו הרבה עבודה קבוצתית, למה אתה עושה את זה, שקט, שקט, זה סוד ההצלחה שלי, שקט, עושה מה שעושה, מתחבר, לא סוציומט שפתאום הולך הצידה רק לבד, למה אתם לא עושים ככה, והתחברתי לאותה קבוצה, ומסתבר שאני, רובם היו מושבניקים, אחרי שכבר ראיתי באוהלים והתפזרנו וכבר נסענו משמר הנגב, אני הייתי העירוני בין העירונים הבודדים, כולם מושבניקים וקיבוצניקים, הם גם היו חברים שלי ועד היום חברים שלי. אמרתי, מה, אני? לא, מה, אני היחידי, בין היחידים עירוני. אבל בגלל שאני משתלב, בגלל שאני גם פעיל, בגלל שאני גם נקרא לזה חותר למגע, התחברתי אליהם, הם התחברו אליי. ואז אספו את כולם, אלה שהולכים לשקד, משמר הנגב, בסיס משמר הנגב, זה המק שלך, זה המק שלך, זה המפקד שלכם, זה המפקד שלכם, ומשם והלאה הורידו אותנו לח'אן יונס, את כל הצעירים, אותנו הצעירים, לח'אן יונס, על חוף הים היה איזה וילות של מצרים, של המשפחות שלהם, נטושות, וילות כאלה על חוף הים, מפה מהווילות ועד לים, היה כמובן עזה מרחוק, רואים את האורות, אני גדלתי בח'אן יונס, הטירונות שלנו הייתה בפאתי ח'אן יונס, המסעות שלנו היו בתוך ח'אן יונס, המערבים שעשינו, כאילו כל מיני תרגולים, היו בתוך ח'אן יונס, ובכפר הדייגים שהיה נמצא ליד הים. שם זה היה ההתחלה שלי של סיירת שקד, בין התמרים ובין הזה של ח'אן יונס. נזכיר שאנחנו בנובמבר 70, הפסקת האש עם המצרים הייתה באוגוסט 70, למעשה זו תקופה עדיין, תחילתה של התקופה השקטה, כן. שאחרי זה הגיעה מלחמת ההתשה, אבל כשהתגייסת זה בעצם התקופה השקטה בחזית הדרום. כן, שוב אני אומר שאנחנו גם הולכים בתוך הכפרים הערביים, עושים את הטירונות שלנו בדקלים של ח'אן יונס, ישנים בביתנים, זהו. זה המקום שבעצם התחלתי את הטירונות. מה אתה זוכר מהטירונות? הייתה קשה, קלה? המקים היו מאוד, מקים וסמלים וקצינים מאוד מאוד קשוחים, רצו הם עשו את המיון גם שם, הם גם מיינו ושם גם כן העיפו תוך כדי. אני עוד לא הבנתי את זה, אבל אני בא, ראש ברזל, ממושמע כמה שאפשר, ואני מאוד, לא ממושמע, אני מאוד פראי, אני מאוד יצירתי, אני מאוד רוצה לעשות דברים, אבל מאוד נכנסתי למוד הזה, שאני לא הלקקן ולא המצטיין ולא שום דבר, פשוט עושה את הדברים כמו שהם מבקשים, כי היו הרבה חכמולוגים, אתה שומע אותם, מה פתאום, הוא גדול ממני בשנה שנתיים, הוא יגיד לי מה לעשות, הוא יעשה, חבר'ה נהדרים, חבר'ה טובים, קשוחים, נהדרים, אבל אז אתה רואה שהם עייפים, מנפים, אבל אני נשאר עם החבורה, עם אותם חבר'ה של נובמבר. אז זה היה הטירונות, אחרי זה היה לנו את ההמשך, את האימון לוחם, ואחרי זה קורס מקים, שכולנו הלכנו לקורס מקים, בזבבדה, בבזק, שם בג'נין. איפה היה אימון לוחם? האימון לוחם היה בערד. בערד זה היה בסיס אימונים שלנו, העיפו אותנו מהטירונות, שם היה כבר טירונים חדשים לפי דעתי, ובערד, מאוד קשוח, אבל שם גם למדתי ונכנסתי לקטע של לא חולות, כי רוב הטירונות שלי הייתה בחולות ותמרים, שם זה היה שטח פתוח, מדברי, שהתאהבתי בו אחר כך, בשטח המדברי הזה, סלעים, מערות, ושם המקים והסמלים והקצינים, זה היה האימון הכי קשה שהיה לי מכל האימונים, האימון לוחם הזה. כי הם
רצו לסחוט אותנו ולעשות ממנו, לא אנשים ודברים כאלה, זה פינאץ. אבל הם רצו, אם לא עשינו משהו כמו שצריך, גם כבודד, גם כקבוצה וגם כפלוגה, זה נקרא טרטורים אז. טרטרו אותנו לתוך הלילה וביום, ולא היה שם מוסכמות ומסגרות, אבל מזה בסופו של עניין למדתי את כל ההתנהגויות וכל איך שצריך להיות חייל בהישרדות. אתה זוכר איזה מקרה מיוחד שהיה לך באימון הלוחם? אפשר להגיד שכן. היה איזה מצב שהיה המון נושא של אלונקות, והיה לא רק בן אדם שמו, אלא גם שמו קידבקים על זה, והיינו צריכים לזחול על 4 בסלעים, לזחול על 4, כי לא יכולנו לשאת את זה. אם היה, בוא נגיד איזה עמוד תאורה, היו גם כן שמים על האלונקה, אבל לא להגזים, אבל משקלים, וממש על הברכיים, שאנחנו מעודדים אחד את השני. עכשיו בהמשך זה נתן לי את הפרספקטיבה של וואלה, שום דבר כבר לא קשה מאז כבר מה שהיה מאז כבר לא קשה כלום, עשינו את הקשה ביותר. אז על 4 וחבר'ה מייללים לך וצועקים, ואני גם כואב לי פה ותחליף אותי לשם, ואז סוד ההצלחה היה שאתה עוזר למישהו שצריך, אז אתה מקבל יותר כוח. תמיד אני הייתי במקומות האלה של לעזור להוא שכבר אני פורש, אני לא יכול. בוא, מרים אותו, זה ירים אותי. זה כאילו מה שהיה לי הקטעים האלה. אז זה בערד. ומערד? לאן המשכת? מערד, מסיימים אימון לוחם, והקטע הוא, לאיפה אתם הולכים עכשיו? למחנות הפליטים בעזה. חשבנו שזה קייטנה, אבל אז אמרו לנו כל מיני כאלה, זה לא קייטנה, פה זורקים רימונים, פה זורקים בקבוקים, פה גם יש המון מחבלים, יש פה גם נשק, וזה היה אתגר. ושם אני עם כל הידע וכל מה שהיה, הרגשתי, וזה גם חברים אחרים אומרים לי, בוא'נה, אתה היית כמו בבית. כשיצאנו בין 3 ל4 לסיורים, כבר היינו חיים מול לוחם, ג'ברים, ידענו כבר את הנשק, ידענו כבר איך לקשור קשרים, איך לעשות, סידרנו לעצמנו כל מיני סולמות חבלים וכל מיני דברים, ואז היה לנו את מחנות הפליטים. איפה מושיבים אותנו? בפאתי המחנה, בונים אוהלים, אל מואזי, אל בורג', נוצרת, נותנים לנו רשימות מבוקשים, קדימה הסתער, אתם הולכים עכשיו בין 3 ל4 חבר'ה, מכשיר קשר, כל היום תסתובבו דורי, תחפשו, תפתחו עיניים. ושם אני חושב שהיה לי, שם קיבלתי את הדבר האמיתי. כי אתה צריך להסתובב בין סמטאות, אתה צריך להסתובב בשוק, וגם היה לי הרבה הצלחות. רשימות מבוקשים, גם תפיסה של מבוקשים, גם חשדנות, מה יש בבית הזה, בור גדול, מנהרה, המצאות שהיום אחר כך בצוק איתן, שגילו את זה של לזרוק רימון לתוך מנהרה או לתוך דבר כזה, אז זה כבר אנחנו עשינו אז שם. וסיפור קטן, באים אנחנו בדרך כלל בין 3 ל4 חבר'ה, עם הנשק כמו שצריך. עוד דבר שהתמרדנו, הלכנו עם הנעליים הכבדות, וכשאתה צריך בתוך השוק, וואקף, אני בטוח רק לרוץ אחרי אנשים, או להגיד אתה תעצור, והוא פתאום איזה נער בן 18, בן 17, 20, 21, מתחיל לרוץ, אתה רץ, ואז עם החגור המשוקמק, מתחיל להסתובב לך, חונק אותך, הקסדה נופלת לך, ואתה בשוק, אל מואזי, נוצרת, כל המקומות האלה,
צוחקים עליך כל האלה, צוחקים עליך על הג'ייש. אמרנו אנחנו כבר לא, ככה אנחנו לא יוצאים לסיור, אנחנו עצמנו, הפלוגה שלנו, לא יוצאים לסיור ככה, אנחנו יוצאים קלים, נעלי התעמלות או נעלי פלדיום שהשייטת הייתה להם, חבל, כי ידענו שצריך חבל, קלים, מחסניות בכיסים או באיזה משהו פאוץ' קטן, וככה פתאום התחלנו להיות, עפנו באוויר. שצריך לרוץ מישהו, לא נפלנו, לא התשתקמק לנו החגור בכל מיני צורות, לא קסדה פתאום על הראש וצחקו עלינו בתוך השוק. היינו מלכי הרצועה, אל מואזי, אל בורג', נוצרת, עם רשימות מבוקשים. אני חוזר על זה שוב, כי כשתפסנו מישהו, גם הרבה היינו גם השב"כ שהסתובב איתנו וליווינו אותו, אבל ואז הבאנו תוצאות. הבאנו תוצאות ואיקסים מכל המקומות האלה. מה זה איקסים? איקסים זה חבר'ה שהתנגדו, היה להם נשק והבאנו אותם מה שנקרא הרוגים. מה שנזכיר רק שבאותה תקופה, סוף 71, תחילת 72, זה היה תקופת הטרור מעזה. אז שם אנחנו היינו. זה בדיוק המקום שהיינו. אז באנו אחרי אימון לוחם, עם הרבה מוטיבציה, אבל אנחנו המצאנו, היה קודמנו מאוגוסט וחבר'ה יותר צעירים, שהם כבר גם כן שכללו את עצמם, בשביל לא להיות הכבדים האלה, לא להיות בולדוזרים כבדים, אלא להיות זריזים. אז כמו שאמרתי לך, המצאנו את הדבר הזה של מינימום דברים, ולרוץ ותפסנו, והיה לנו תוצאות נהדרות. לנובמבר 1970 ליחידה שלנו, לפלוגה, היה תוצאות נהדרות. אבל זה בניגוד לפקודות מטכ"ל ולתורה, תורת הלחימה, שנעלי פלדיום ובלי חגור, אני לא יודע אם קפלד כן או לא, אבל איך זה מסתדר? זה מסתדר כי זה סוד ההצלחה, שאתה לא נהיה המרובע והתמים, ואתה קצת יוזן ומשפר, ואחר כך גם מסתבר שגם יחידות אחרות שיפרו את זה בעקבותינו, ועשו בדיוק אותו דבר, להיות זריזים, קלים, ואכן באמת ברשימה היא לאט לאט הלכה וירדה. כולל מנהרות, היה שם מנהרות, שלא יספרו לי סיפורים. הגענו, וזה סיפור קטן, אם כבר ככה אנחנו מתחממים, נכנסנו מדי פעם בתוך הסמטאות אל מואזי, אל בורג', נוצרת זה אל מואזי, מדי פעם נכנסנו גם לבתים שראינו, יש עשן וכדומה, ואז משאירים אחד בחוץ בסמטה, גם הסמטאות שלהם זה היה משהו כמו קירות שהן לא קירות מבטון, זה קירות כמו לא גבס אבל מהחול והכל, קירות שהכדורים יכולים לחדור דרך זה. באיזשהו שלב חשדתי, ראיתי איזו כניסה של איזו גברת לתוך איזה בית, אמרתי אוקיי חברים יאללה, אנחנו נכנסים, ובדרך כלל היינו חוליות 3 או 4 שמפוזרים עם מכשיר קשר א', ב', ג' וכדומה, ואותו סיפור גם כתוב בספרים של סיירת שקד. ואנחנו נכנסים, ואני ואחרים רואים שהיא יושבת על הפיילה שלה, ואני אומר, יש מה X, Y, Z, אני לא אזכיר שמות, תלך לחדר, תעשה כאילו אתה הופך, תעשה בלגן, תעשה זה, היא לא זזה, אתה תלך לחדר ההוא שם, תעשה ככה, ואני עוקב, אני עם החושים שאני אומר, בואי לא יכול להיות, הופכים למישהו את הבית, היא לא זזה, היא שומרת על משהו אחר, ואז יאללה קומי, מרימים את הפלטה עם האש הזאת, את הפח הזה, ולמטה מתגלה סולם, למטה, מי זה, יש מישהו מנהדה, לא משנה, בטוח ואני רואה את המנהרה, אני ישר קורא לבית, אנחנו א', כך וכך, בית, כך וזה חברים בשמות גם,
תבדקו, תעשו מעגלים מסביב ותראו, כי זרקתי רימוני עשן, ותראו מאיפה עולה עשן. כבר אז, תראה מה זה תקופה. חבר'ה מספרים את זה היום, ככה נהנים להגיד, בוא'נה, אנחנו עם העשן הזה. רימוני עשן, מסתבר שבאיזשהו שלב, באיזה שירותים בקצה הכפר, קצת מרחק, לא קילומטר, כן? התחיל לעלות עשן, הם אמרו, עולה פה עשן מאיזה שירותים ישנים שם, תמתינו. 3 מבוקשים שהיו בבית הזה, ברחו לשם ויצאו עם העשן, וככה חיכו להם החבר'ה האלה, מבוקשים. תוכות לחימה, שעשינו את זה אז, והמשכנו עם זה אחר כך, העברנו את זה גם לאחרים, המשכנו. אתה בעצם אומר שכל תורת לוחמת המנהרות התחילה כבר בשנת 72 בעזה נגד המחבלים, בתקופת הטרור של עזה? אמיתי לחלוטין, זה גם מסופר וגם כתוב וגם אנחנו הרגשנו שוואלה, לא רוצה להגיד שהמצאנו משהו, אבל זה תוך כדי הפעולה שהייתה, היה את הרעיון שלי לזרוק רימוני עשן, בשביל שהם יחנקו ויעשו רעש, לא שמענו רעש, והיא צועקת וצועקת וצועקת, אז, ושם קבוצה שנייה תפסה את המבוקשים, אז זה ברור שיש לזה איזושהי התחלה, יכול להיות שזה עוד לפנינו, עוד מהפלמ"ח, עוד מההגנה, אני לא יודע, אבל הנה, מתושייה לא להיות נקרא לזה הטמבל הזה במחאות, אוי, לא עברה לי המשמרת, כן עברה לי, יצאנו לעבודה, והקראנו את זה תמיד אחד על השני, ואם מישהו קצת התעייף או משהו, מחליפים, ואז אנחנו צריכים לשמור על ריכוז, ערנות, זה סוד ההצלחה שהייתה לנו. עזה, משם זה היה בית ספר לטרור. מתי אתה יוצא לקורס מ"כים? קורס מ"כים יצאנו, זה היה אז שכל הפלוגה יוצאת, ואז יצאנו לקורס מ"כים, כל הפלוגה יוצאת. זה לא בודדים, קצינים זה בודדים. אבל קורס מ"כים זה יוצא שכולנו יצאנו, ואיפה עשינו את זה? בבזק של גולני. אז גם שם אתה בא, אתה כבר קרבי, כבר עשית עזה, כבר אימנו אותך ברבק, המפקדים שלך בח'אן יונס וכדומה. עברנו את זה, כל הפלוגה עברנו, ושומרנו אחד על השני, לא לעשות שטויות. השטויות זה היה פליטת כדור, להירדם בשמירה, כי אז שמענו את זה מפלוגות אחרות, שאז זה מוריד את הערך של אותה פלוגה, כי שם פלטו, כי שם תפסו אותו בשמירה, אז אנחנו כבר עשינו שמירה על שמירה, זאת אומרת שבבסיס, אם יש, לא היה טלפוניות, זה הכל, כל מיני סימנים כאלה ואחרים, עם חוטי דייג ודברים כאלה, שאם מגיע איזה מ"כ או סמל, אז אתה עושה לו ככה עם החוט לשומר, שיהיה ערני, בשביל שאנחנו לא נדפק ונלך לכלא, בקורס מ"כים של בזק, יגידו מי זה השקדניקים האלה, גאוות יחידה. זהו, אחר כך הפלוגה, כן. אז המשכתם כפלוגת מ"כים? זה לא, פלוגה מבצעית, שכבר מעורבת. שכולכם הייתם מ"כים? לא, או כן. שפיזרו אתכם כבר מפזר, פיזרו אותנו בפלוגות המבצעיות. ואז הגעתי לפלוגה ד', שהיא גם הפלוגה שחצתה ראשונה עם אריק שרון, והייתי בה עם המ"פ אלי סגי ז"ל, הוא נהרג בזחלם הראשון, כולם אומרים שהם היו בזחלם השני, אז אני אומר, אני הייתי בשלישי, היה שם כל כך בלגן בחצייה, עד שחצינו, אז אני לא הייתי בשני, כולם בשלישי, היה שם אחד על השני וצנחנים. דני, אנחנו נגיע לזה, למלחמה, כן. אבל אני רוצה שעוד תספר לי קצת עד פרוץ המלחמה, או לפני. הנה, טוב, אנחנו יורדים עכשיו. דני, אנחנו מגיעים ל6 לאוקטובר, איפה תופסת אותך המלחמה? סיפור מעניין. המ"פ אלי סגי ז"ל,
כמובן שהוא חי והיה חזק וטוב, מ"פ של פלוגה ד', שלח אותי בלוזה בסיני, עם שני זחלמים, ואמר לי, יש לך משימה, אתה תיסע עם הצוות, תיסע לאום חשיבה, הכרתי את זה, שזה ליד המיתלה, לא כך ידעתי מה זה, הוא אומר שם זה מקום תצפית, מקום העיניים של המדינה מה שנקרא, סע לאום חשיבה ותבוא לשם ביום שישי, תתמקם שם, ולמחרת תעשה בוואדי ג'ידי, שזה מתחת לאום חשיבה, תעשה סיורים, סיורים רגילים שאנחנו עושים נגד מסתננים, נגד נקרא לזה מחבלים, או נגד כאלה סיירי מודיעין, בוואדי ג'ידי. אתה כבר קצין. קצין. אתה כבר מ"מ. כן. ואכן יצאתי ליום שישי בבוקר, יצאתי לכיוון, עזבתי את הפלוגה ד', שזה פלוגה שהייתי איתה גם כל הזמן וגם במלחמת יום הכיפורים, והמשימה הייתה להגיע לאום חשיבה, שלא כל כך הכרתי. נסעתי לאום חשיבה יום שישי, עליתי לאום חשיבה, שזה בעצם התצפית והחמ"ל של פיקוד דרום הקדמי, ונפגשתי בפתח, בכניסה, ופה באמת יש סקופ, שאני חשבתי שאני אמצא שם, נקרא לזה חמ"ל, מלא אנשים, מלחמת יום כיפור, לא חשבתי על זה בחיים, לא חשבתי לרגע על איזשהו משהו שיכול לקרות, משימה רגילה. המשימה הייתה להגיע לאום חשיבה, למחרת לנסוע לוואדי ג'ידי, ולחפש בוואדי ג'ידי עקבות, כמו שעשינו תמיד, אולי חדירה של סיירים מצרים או משהו כזה, הכל ברגוע ובשנתי בנתי. אני מגיע ביום שישי לגבעה לשערים של אום חשיבה, תיאום עניינים בקשר, פותח לי את השער מישהו, אני מחזור נובמבר, מישהו ממחזור אוגוסט, שהוא היה מפקד המקום, אהלן, הוא ידע כבר שאני צריך להגיע, ומראה לי איפה אני נמצא עם השני הזחלמים שלי, אתם תהיו פה ופה, יש לכם מזון, כן, אם לא, זה... הוא אומר, תשמע, אחרי צהריים אני אבוא, כי אמרתי לו, תשמע, אתה יכול לעשות לי סיור, אני שמעתי על המקום הזה, לא ידעתי מה זה בדיוק, אתה יכול לעשות לי סיור במקום, בתור קצין, כן, קצין לקצין. אמר לי, כן, לקראת אחרי הצהריים ערב. מנהל נתן לנו איזשהו מקום, התמקמנו בו, ואז הלכתי אליו, ועשינו סיור בעיניים של המדינה באום חשיבה, כקצין לקצין. הוא מחזור אוגוסט ואני מחזור נובמבר. יורד במעלית, יורד למעלה, מחשבים, עניינים, מזכיר לך, יום לפני יום שבת. וביקשתי ממנו גם איזה יין שיביא לנו לדתיים שיש לי. יורדים, עולים, חיילת אחת שמה, ליד איזה טלפון בבור למטה. עוד לא, עכשיו אני אומר המילה מאכזב, אבל אז לא הבנתי, כי זה רגיל, יום שישי, הכל בסדר. אהלן וסהלן, התמקמנו בביתן הזה, למחרת בבוקר, ואיזה ש"ג שמה, גם לא קבוע, הוא קרא לש"ג, לך תפתח את השער, כמו בשער של המשק שלי, לך תפתח לו את השער בבוקר, בבוקר אנחנו יוצאים, 6:30, 7,
יוצאים מהאום חשיבה הזה, אחרי שעשינו קבלת שבת, בבודקה שנתנו לנו, את הקידבקים ואת הג'ימידנים שלנו, השארנו שם, כי אנחנו אמורים לחזור למעלה, ומחר לעשות עוד סיור, לרשת שם את המקום, נגד אולי סיירים, בדואים, עקבות, תמציאו משהו. יצאנו בבוקר, נשארנו את כל הציוד שלי למעלה, את כל הציוד של כולנו, האישי למעלה, יצאנו מהשער ונכנסנו לצום ג'ידי, לוואדי ג'ידי, שזה ממנו שאנחנו נכנסנו, אנחנו רואים למעלה את אום חשיבה, שהמקום שבו היינו, את האנטנות וכל הגשתלים שם, מסיירים כמו חיילים, בסדר, עם המג, עם הקלאץ', עם פה עקבות, פה איזה משהו קטן שהגשש אומר לנו, פה מגיעים לאיזה מערה קטנה בצהריים, לעשות קפה, לעשות זה, 2, התחילה ב2, מטוסים, שקט, יום כיפור, שקט, מי זוכר את זה? יושבים לנו, עושים משהו עם הקפה, עם המנת קרב, עם הגשש, שיצרנו שם ליד איזה מערה קטנה, ראיתי איזה תרמילים, RPG שישן, וואלה, איזה יופי, אנחנו פה גששים, 2 בצהריים, בעודנו יושבים, מטוסי קרב, רגע, שלנו או שלהם? אחד, ועוד אחד עושים סיבוב, מסביב להר, ובמנגלה השנייה, הם כבר מפגיזים את ההר, את האום חשיבה. עכשיו, מה בראש שלנו עולה? זה העיניים של המדינה, אני הייתי שם אתמול, היינו כולנו, מפגיזים את ההר. מה הדבר הראשון שעולה לנו בראש? מה כאב לנו? השארנו שם את הג'ימידנים ואת הציוד שלנו. הציוד שאנחנו באים בלילה של לישון שם בשביל שמחרת עוד פעם לעשות ציור באזור. וואו, אסון, יורים לנו על לא אום חשיבה, הציוד, וואו, דרך אגב, הג'ימידן שלי ושלנו אפשר עד היום שם, כן, נשאר שם. זאת אומרת, אנחנו ערומים, אבל הציוד האישי שם, הפרל וכל הדברים הצבאיים עלינו. בנגלה השנייה שבאו כבר, ואני הבנתי שהם לזה, נתתי פקודה, גם אני וגם הזחל השני, עם המג, לראות על המטוסים האלה. זה נראה לך מוזר, זה כמו שעכשיו פתאום, זה מוזר, עד עכשיו זה מוזר. והפקודה שנתתי, לראות עליהם, זה היה רגע, מה זה? הם יורים על הבסיס שאנחנו היינו. אם היינו באים רק לבסיס למטה, לא הייתי יודע מה קורה שם. אבל בגלל שזה הבית שלנו, אז פתאום זה נגע לנו. היינו שם, ראינו את הרדארים, ראינו את זה, ישנו שם. ומה הבאס? שהציוד האישי, שאנחנו צריכים לחזור, הג'ימידן וכל מיני דברים אישיים, שם. זה המבאס. בנגלה השנייה כבר נתתי פקודה לראות עליהם. ואז עם המג, עם מג אחד ומג שני, זה כמו שעכשיו אני אגיד לך, בוא'נה, פה בתוך האופוריה הזאת, ועדי עניינים, פיתות, הפתעה גמורה. בדיוק בשעה הזאת, ב2, 2:15. אז הבא בתור, אמרתי, רגע, התרשתנו. זה לא מה זה? שלנו, שלהם, אתה מכיר את העניין? ולקצר את העניין, ירינו בנגלה השנייה, ולכן אחד המיגים התרסק שם אל ההר, כי משם לא ירו, חקרתי את זה, משם לא ירו ולא היה שום דבר לא היה. מה שאתה אומר זה שאתם הפלתם את המטוס. כן, הפלנו והוא צנח למטה, זאת אומרת, אם היינו רואים צונחים, כי הם גם היו בהפתעה, מתוך הוואדי שהם עולים, אז הראשון הצליח להם, נתנו שם וואחד,
והנגלה השנייה, פתאום היה להם איזושהי תגובה, כי שם לא היה נגד מטוסים כלום, היה משותק. לא הגינו טילים על טילי אורק על מחשיבה? שום דבר, לא ראיתי, שום דבר. שיגידו לי, מישהו אחר שיגיד לי משהו אחר, שום דבר, לא שום דבר, לא ירייה אחת לא. ואנחנו עם השני, ואז אתה רגע במין וקום, אלם, לא היה להם קרב. איך זה קורה לנו במשמרת שלנו, שמטוסים, מתקיפים, בדרך כלל ראינו את זה בתרגילים. והכי מבייש שהציוד שלנו שם, ציוד האישי. טוב, כמובן שהקשר והכל כבר מחורבן, אין שום דבר, התחילה המלחמה. ככה אני התחלתי את המלחמה שלי עם הצוות יש לך איזה קשר עם דרג ממונה? אתה מקבל איזה פקודות באותו רגע? אין, מתה כל הקשר, בלגן. אתה בר בשטח עם המחלקה שלך? בר בשטח, קשר, בלגן נוראי, חסום והכל. החבר'ה שלי, אלי סגי וחבורתו וכל הזחלמים בטסה, משם הוא שלח אותי למשימה הזאת, להיות שם יום, יומיים, כמה שאני צריך, כמה שיגידו לי. קשר אין עם אף אחד. החלטתי להתקפל עוד באור יום ולהגיע לצומת ג'ידי. צומת ג'ידי, פתאום אתה רואה את ההתארגנות, כבר זה התחיל להיות דמדומים וכדומה. אני לא תופס את החבר'ה שלנו, וזה המקום שאני נמצא, ואני רואה מלא צבא מתחיל להתארגן מכל הכיוונים. אין עם מי לדבר, אני לבד עם הצוות, ומה שלי בוער שאני רוצה לחזור ליחידה שלי. לא מעניין אותי, שמה פצועים הגיעו מהתעלה, התחילו להגיע פצועים, כל הלילה היינו שם, פצועים, אז עשינו עם גוזניקים למסוקים, אז לא היה מסוקים, לא פחדו לרדת וכדומה, טיפלנו בפצועים, עשינו קצת סדר בבלגן שהיה שם בצומת הג'ידי, ולמחרת בבוקר אמרתי אני אעביר את הלילה שם, כי לא היה טעם, ולמחרת בבוקר לקחתי את הציר לטסה, הציר המוכר שממנו באתי, והתחברתי לפלוגה ד' שלי, לסגי, לחבורה, ומשם התחלנו להיות מה שנקרא ציידי, זה לא, היום זה נוח'בות, אז היה את הסגרים. אני בתור קצין לא הכרתי את הסגרים, לא למדתי עליהם, אולי פעם באיזה קורס הראו לנו איזה חוברת או משהו, הנה זה של האויב, אויב, וזה של הידיד, זה ידיד ואויב. לא הכרתי את הסגרים האלה, אחרי זה נתקלתי בהם וכבר תפסתי גם שבויים, וסגרים, זה כבר עם פלוגה ד' בחמוטל. חמוטל ידוע, מוצב שתקפו אותו, תקפו את השריון, והסגריסטים האלה, זה היה ההפתעה הגדולה שלי, ולמדתי מזה גם המון לגבי יחידות מיוחדות, לגבי עבודת צוות של זוגות, לגבי פקל שיהיה צמוד אליך, עזרה ראשונה, פקל, אבח, כל הדברים האלה, כי זה מה שנתקלתי בהם אחר כך, והבאתי שבויים שהייתי כבר פלוגה ד', שהיינו בחמוטל. באנו להציל את השריונרים שנתקעו, ואז פתאום יצאו לי מתוך האדמה, באור ראשון, יצאו סגריסטים, ראיתי שהם רוצים לפגוע רק בשריון ורק בזחלמים, אז הורדתי את הצוות שלי ועוד צוותים אחרים שירדו, והתחלנו לחפש, הם היו פשוט חפורים בתוך האדמה, והבאתי זוגות, 2 זוגות כאלה עם כל הציוד, אלינו רעולי פנים, זאת אומרת עם כיסוי עיניים והכל, אבל חיים ושלמים הבאתי אותם לטסה. שם נחשפתי פעם ראשונה לסגרים, שראיתי איך מפוצצים טנקים וזחלמים שעולים באש, ואני הולך, ואני ברגל עם הצוות, עם כל פלוגה ד' שיצאנו לחפש אותם, והבאנו את הסגריסטים. כמובן
קיבלנו מחמאות, או קיבלנו, נקרא לזה, צ'פחות, שהנה פתאום יש להם משהו, כי זה אני. זאת אומרת, הראש הוא לא לזלזל במשהו כזה, אלא להביא אותו קומפלט. כל הפקל למודיעין שם, נשקו לנו את הידיים, ושם נחשפתי לנושא של הסגרים. באותו מעמד שהייתי איתם בחמוטל. וישר אחר כך, עם פלוגה של שגיא ז"ל, שוב חזרנו, קיבלנו בחמ"ל הגדול, תמיד נדחפתי לאוהלים הגדולים, כולו מה הייתי סגן, סג"ם, אבל המון סקרנות. זה האופי שלי, לא נודניק. אשתי פעם קראה לי נמר, אמרתי וואו, התגאיתי בזה מהחבר'ה, ואז היא תרגמה להם שזה נודניק ממדרגה ראשונה, אז נמר. אז לא הייתי נמר, הייתי מאוד סקרן לכל מיני דברים שקרו בדרך, לא כי זה לא איזה אבל עם הראש למטה, תמיד לראות דברים. וכשיצאנו, הבסיס שלנו כמובן היה בטסה, ושם אריק שרון וכל החבורות וכל העניינים, ובסופו של עניין היה את ההוראה, אני כבר מדבר על כיוון החצייה, אז אלי שגיא הוביל, אני הייתי באמצע בערך של הזחלמים, זה כבר אחרי שהתאחדנו כולנו והיה את הפקודה, אני הייתי בפקודה בטסה, באוהל הגדול, נדחפתי, כי אני קצין צעיר, לא מ"פ, לא סמך עוד, לא שום דבר, אבל נדחפתי כי עניין אותי ששגיא הלך, אמר לי, יאללה בוא איתי, אז נהרג גם. עניין אותי, ובאוהל הזה עם גורודיש ועם אריק שרון ועם כל הגוורדיה, פקודה שמחר יוצאים בבוקר ונעים ממגננה להתקפה, ושוב אני אומר, קצין צעיר שסקרן, אבל עניין אותי הסביבה, ולא כאילו מקבל איזה משהו וכמו איזה עגל עושה, אלא כל הזמן מסתכל לצדדים, אם צריך חילוצים, אם צריך פצועים, אם צריך לפנות וכדומה. ואז באמת הייתה את הפקודה להגיע לחציית התעלה, על ההתחלה ליד החווה הסינית, לפני החצייה, אני הייתי זחל, כולם אומרים שהוא היה זחל שני, אז אני הייתי זחל, כולם אומרים אני הייתי זחל שני אחרי המ"פ, וכל איך הזה בלגן שם, צנחנים, זלדות נשרפות, זחלמים וכדומה, אז אני תמיד אומר, אני הייתי השלישי, כי הרי שם עמולה שלמה בחצייה, התקפה של סגריסטים, הזחל של המ"פ עלה באש, אני עוד, מה שנקרא, גם כתבתי בספר, שגיא, זה היה על הבב עלה, כי תראו את זה נשרף והכל, אז כמובן שנעצרה גם השיירה, וגם הטנקים נעצרו, ואז היה שם התקפה של סגרים, ורק למחרת עברנו כבר שגיא לא היה, וכל הצוות לא היה, וראינו את הזחלם הבוער, כל הלילה, זה היה סימן. רגע, לפני שאתה מגיע לחציית, מעניין אותי באותו זמן שהיית הסגן של שגיא, או מ"מ אצל שגיא, הייתם מסופחים לאיזו יחידה אחרת, לאיזה גדוד? שריון, לחטיבה 14, כל הזמן, זהו. אנחנו חטיבה 14, מול הטנקים, מול הזה, אבל גם שראינו אותם עולים באש ונתקעים והכל, אז היינו כאילו יחידה עצמאית שלנו, של פלוגת ד' עם שגיא, חציית המטרה, חציית על הגשר הגלילים. כמה שגשר הגלילים מתחרבש, והתמסכים שם עבדו, ונפלו טנקים למים, וזה היה די אכזבה אחרי ששמענו ולמדנו את כל הסדר הזה, וכל היחידות האלה והכל, ואתה רואה לנגד העיניים שלך שאתה צריך כל הזמן לאלתר. בסופו של עניין עברנו על גשר הגלילים, תמסכים, גלילים, העיקר עברנו מצד שני לאזור החיץ. אתם מסופחים כל הזמן לחטיבה 14? כן, אבל
ראינו אותם רק בערב, או תוך כדי נאמר שאם הם ירו, אז אנחנו עמדנו לידם, כביכול לשמור שלא נוח'בות, אלא סגריסטים קראתי לזה. מי שימש באותו זמן כמ"פ? הגיע מוטי מזרחי, שהוא בן מחזור, הוא אוגוסט ואני נובמבר. הוא היה בקורס מ"פים, והוא הגיע לפקד על היחידה במקום סגי. ואז אנחנו ת"פ שלו, מ"פ חדש, מכירים משם, לא היה איזה ממשק איתו, אבל אתה ישר מתחבר. פלוגה ד', אוקיי, תלך לפה, תעשה את זה, תצווית לפה. והמשימה שלנו הייתה להגיע לכיוון, לא לעבור את התעלה, אחרי שעברנו את התעלה, להגיע לכיוון ישמעאליה, לתפוס שם את הצירים, ושם גם היה לנו כמה, עם מזרחי כבר, עם מזרחי, גם לחימה בשטח, זה לא היה בנוי כל כך, אבל לא הגענו לישמעאליה עצמה, ראינו אותה מרחוק, אבל לנו בדרך מלא מצרים שהגנו על ישמעאליה, אז גם שם היה מלחמה יפה של, נקרא לזה בתוך תעלות, וגם שם ככה, אתה יודע, יצאנו בשן ועין ועצרנו בפאתי ישמעאליה, שם כאילו מין הפסקה, ואחר כך. אתם נלחמתם במסגרת גדוד או שהייתם פלוגה שמסופחת לחטיבה 14? המסגרת שלכם לא הייתה גדודית. לא הייתה גדודית, זו הייתה הפלוגה ד' שאליה היו פלוגה גם של קורסמקים שהצטרפה אלינו וזה, פלוגה ד'. אנחנו הכרנו פלוגה ד' בחטיבה 14. גם זה לא כך מעניין, אין לך זמן לחברות או להתחבר עם, אין, הפלוגה ד' בחטיבה הזאת וזאת, מה שהחטיבה נותנת זה מה שהיה. אנחנו הגענו, היה גם את הצנחנים שהם הלכו לאורך תעלת המים, ראינו אותם, אז היינו אמורים לשמור עליהם, ואנחנו הגענו לפאתי ישמעאליה. על הכביש לישמעאליה, ראינו את ישמעאליה, הכביש היה פתוח, אמרו לנו אתם לא עוברים את הדבר הזה, כי יש שם, לא נכנסים לשם. משם אחר כך חזרנו חזרה לג'בל עתקה. מה אתה מחזיק ביד, דני? כן, משהו שבהתחלה חשבתי שזה יהיה איזשהו ספר זיכרונות, ספר יומן, בסוף זה נהיה ספר של הפלוגה, ספר הזחל"ם, ספר של פלוגה ד', אבל תראה את זה למצלמה רגע, כן, מה שכתוב על הספר. כן, אותו חוברת הזאת כתוב עליה זחל"ם 2, 732 של הזחל"ם שלי, של הצוות, אבל פה למעלה כתוב שייך למטבח, וזה סיפור נחמד. כשאנחנו היינו בטסה והפגיזו את טסה, אז הפלוגה שהייתה שם בניחותא רגע לפני שעשינו דברים אחרים, שמענו אחרי ההפגזה שהמטוסים זה היה לפני החצייה כמובן, ושמענו בין הצרורות של המטוסים שהפגיזו אותנו ולבין הצעקות מהזחלמים, זה היה לאור יום, מישהו שם צעק שבאיזה בונקר שם יש איזה חיילים שנתקעו וצריך להציל אותם. אז כמובן שהצוות שלי ואני קופצים, ומסתבר שבתוך טסה, בתוך האזור הזה, היה כל מיני בונקרים של פעם, כמו של פעם, מקלטים ובונקרים תת-קרקעיים, שאתה יכול להגיע אליהם במין מסדרונות כאלה, ומשם אמרו לנו למטה, אנחנו שומעים צעקות וכדומה. הלכתי עם הצוות שלי, ואכן באמת היו שם חבר'ה שהתחבאו שם, כמובן חיילים וחיילות, כי היה הפגזה, והוצאנו אותם, חיילת פצועה, קצת מאלם וקצת מרסיסים, ואני כזה מסקרן וככה מסתכל
היה מין מטבח, מחסן של מטבח פנימי כזה, במין בונקר. אמרתי, מה אפשר כבר לקחת שם? עוד איזה מזון, עוד איזה מנות קרב, עוד איזה משהו צ'ופרים לזחלם. אמרתי, חבר'ה, תרימו את זה וזה וזה, ופתאום צץ נגד עיניי מין פנקס כזה. אמרתי, וואלה, זה נחמד. זה נחמד. יש משהו, דברים מעניינים בפנים? כן, רגע. פתחתי את זה. רק שנייה. שנייה גם נכון. כן. כשפתחתי, כשלמטה עוד לקחתי את זה, עוד הספקתי, אולי זה היה אפילו פתוח על זה, מטבח חיל אוויר טסה, עם מתכונים של הטבחים. לקחתי את זה, שמתי את זה בתוך ניילון, ועלה לי איזה רעיון. שייך למטבח, ואז התחלתי לצייר על זה זחלם 2, מישהו צייר פה את הזחלים 2, זה כבר דאוי וכדומה, ואז עלה לי איזה רעיון לעשות מזה יומן מלחמה. אבל בגלל שהתחלתי כבר לכתוב בפנים, צוות הזחלם, כולם, יש גם כן שנהרגו, ואז התחילו לקחת את זה מהזחלם ולמקומות אחרים. אמרתי, חבר'ה, אין דבר כזה. אני ידעתי, כתבתי שייך לדני פרל, סוף. אני בפקודה, אני נותן את הפקודה. ואז אמרתי, רגע, אם כבר התחילו לרשום פה, מה יקרה אם זה מישהו, אם פתאום זה יתגלגל לאיזה מקום אחר? אמרתי, אני כותב פה את הכתובת שלי בגבעת נשר, שימסרו את זה להורים שלי. זה היה אחרי פעמיים שכבר זה התחילו לכתוב פה. שייך לדני פרל סוף, שידעו, מכירים אותי. דני פרל, גבעת נשר, רחוב הרקפות 17 חיפה. אז אני עוד הספקתי לקחת, אני עוד נקרא לזה, אמרתי, במידה ויקרה לי משהו, שידעו לשייך את זה, שיתנו את זה להורים שלי, שאז היו בבית. והתחלנו לרשום את צוות הזחלם, את השמות שלהם. לא הרגשתי, קיבלתי, ואז החובש הפלוגתי, חבשתי את פרל, ישי, שהיה איתנו בצוות, הנה החובש הפלוגתי. אני רוצה לראות את זה, את השמות. כן. צוות הזחלם, פרל, שם טוב, מוסקוביץ', אלר, ישי הראל, גייגר, גילת, פחימה, מיקי, והצטרף אליי גם סגם ירקוני אחר כך. אבל אלה צוות הזחלם מההתחלה ועד הסוף, וכל פעם שהגענו לאיזה מקום, אז הם פשוט רשמו, כל אחד רשם, וזה נהפך לספר ממש עם המון פרטים, עד שהגענו לאום חשיבה, שעוד מעט אני אספר עליה. הנה, זה היום העניק לי שזירי דרגת סגן, מזל טוב, זה היה, עכשיו עוד פעם, כמעט וכבר לא הייתי סגן בצה"ל, במסדר, אני במסדר, וקולטון פורק את העוזי עם מחסנית עליי, בפנים ועוד מוצלבת, 25 כדורים, לא מספיק לחסל אותי, איתי חשבונות, להתראות פרל. עמוס רוזנטל, איזה יאללה, איזה נוסטלגיה. וכל הזמן כתבו, ועוד, לכל אורך זה הזחלם, כל אחד עושה איזה איור, וכותבים ועושים, וכל אחד היום פה מוצא גם את החברים שנהרגו, וגם כמובן את החברים שעד היום חברים. כן. שירים, עניינים, כל אחד פה פרק את מה שהיה לו.
כספית, שינה, עניינים, אני שוכב בשולחן, מתחבא פגזים. תראי לי עוד פעם את שייך למטבח בטסה, וזה כבר איורים שלנו, של זחלם 2, עם זחל ועם הכל. אני אומר שלפעמים בימי זיכרון, גם פרטיים של חיילים שלי שנפגעו, לקחתי את היומן ורשמתי פה משהו שהקראתי בימי זיכרון לטובת אותם הורים שהבן שלהם נהרג או הצוות נהרג וכדומה. אז זה כאילו בימי זיכרון, ואני מביא את זה לכל מיני מפגשים, ופה גם יש כאלה שכתבו ונהרגו, וגם יש לנו את הזיכרונות שלנו ממש יומן לפי הסדר עד שהשתחררנו. אז זה יומן שנלקח מטסה מאותו התקפת מטוסים שהייתה. המלחמה מסתיימת, איפה אתה כשמסתיימת המלחמה? דווקא במקום פסטורלי, מקום יפה מאוד, ג'בל עתקה. ג'בל עתקה, אנחנו מבצע אחרון כביכול, וזה פה באמת שקשקנו לגמרי. הייתה דקה לפני הפסקת אש, ואז לוקחים אותנו לרפידים, את כל הגדוד. כנראה שרצו, אריק שרון רצה שהגדוד יתפוס את ג'בל עתקה. ג'בל עתקה זה יושב על הארמיה השנייה או השלישית, כבר ברח לי, השלישית, על הארמיה השלישית, מעל הסואץ. זה בדיעבד, קיבלנו תדריך ואנחנו מגיעים לרפידים וצריכים לעלות איתנו עם מסוקים. זו פעולה אחרונה כביכול, שבאמת אני ראיתי שם שאנחנו עברנו כבר את המלחמה, ופה אנחנו נכנסים לאיזה ברוך מגחמות של כל מיני, אבל לא קרה, מגחמות של כל מיני מפקדים למיניהם וריבים, גורודיש, אריק שרון, כדומה. אני קצין, שומע, בא לחמ"לים, שומע דברים, רואה דברים, אבל הולכים עם סיירת שקד. רצו לתת לסיירת שקד איזה מה שנקרא לזה פינאלה, לעלות עם מסוקים לג'בל עתקה, וג'בל עתקה צופה על הסואץ וצופה על הארמיה השנייה או השלישית. על הארמיה השלישית אנחנו צריכים לעלות למעלה, לצפות עליהם ולראות עם משקפות טובות, לראות אם הם בורחים, אם הם יוצאים, אם הם מצטיידים וכדומה, כי הם סגרו עליהם שם בכל האזור. חוויה נהדרת. אבל הפקודה הזאת לעלות למסוקים האלה בהפסקת אש, לאום חשיבה, כל הגדוד עולה. אני אומר לעצמי, אם לא נהרגנו עד עכשיו, כולנו הולכים להיהרג שם. אמרו לנו שיש שם כמה תצפיתנים של האויב, אולי יש שם מרתפים, אולי יש שם קשר, לפי מה שהם ידעו. ואנחנו צריכים לעלות למעלה, לפרוק מהמסוקים בצורה קרבית, אישור כזה של כולנו, כל פלוגה וכל מחלקה מסודרת, ולהתחיל לסרוק את ההר עד שמגיעים לקצה שלו. הקצה שלו, בסופו של עניין אמרו לנו, אתם צופים על הסואץ, על הארמיה השלישית. ידענו שהיא נצורה שם, ידענו והכל, ידעתי קצת יותר דברים וזה וכדומה. שגם מזדנבים משם ובורחים משם ויכולים לעשות נזק. המסוקים נמצאים בשדה,
ואותנו מעמיסים לתוך המסוקים, עוד ועוד ועוד ועוד, המסוק מתרומם, ועוד אחד מתרומם, וכמובן שאני גם כן מתרומם עם הצוות שלי. אני לא יכולתי להיות במקום שהוא, נקרא לזה, כבר הייתי במסוקים, הייתי במקומות סגורים, לא יכול בלי, אם אני לא רואה משהו, אם אני לא רואה את היעד, או אם אני לא רואה ואני בקופסה סגורה, אז אני לא יכול, אני מוצא לעצמי תמיד את הזווית, שאני יוכל להיות שולט, לראות, לפעול. אז אנחנו עם הקלאצ'ים שלנו, עם המחסניות, עם החגורים, עם האפודים, הכל, עם החגורים, סליחה, והמסוקים מעמיסים אותם, עוד ציוד, עוד אנשים, והמסוקים מתרוממים ואני רואה אותם, בקושי עולים, ואנחנו נכנסים גם למסוק, הצוות, והוא מתחיל ואני מרגיש אין לו כוח, אנחנו כבדים יותר מכולם. אני אומר למכונאי מוטס, תשמע, תשאיר את הדלת, לא, תשאיר דלת פתוחה, בזווית, בפתח, כי אתה מתחיל לעלות מתוך הוואדי, אתה רואה דופן, זה דופן של הוואדי, גדול, והמסוק עולה מתוכו, הוא לא רוצה שהוא לא יעלה למעלה, עולה, ואתה מרגיש אין כוח, כאילו אני מרגיש במנועים, יודע, אני אומר לבחור, אני רוצה שזה תהיה פתוחה, מג ושני קלאצ'ים מסביבי, אני עם קלאצ' עוד מג, אני אומר למישהו ככה, אם אתה רואה רק קנה או איזה סגר או איזה משהו, יורים, אסור לעשות את זה. אמרתי למפעיל שם, אתה משאיר דלת פתוחה. בקיצור, אני שכבתי עם הקלאצ', לידי שכב מישהו עם מג בפתח, והמסוק עולה ואנחנו רואים את הדופן של ההר, כי הוא עושה ממפי וכבד, לא קרה. אבל אם היה קורה והיה מישהו עם סגר שם, מפיל את כולנו, אז רגע, סוף המלחמה, לא חשבתי על זה, אחרי זה אני משחזר. אמרתי, לא ילך, לא יתפסו אותנו. עם זה, ואנחנו מוכנים, והעיניים, אמרתי, אם יש מישהו שאחריי שם, תפנה אותי, שמאלה, אתה יודע, אין, שמאלה אני רואה מישהו עם קנה. עלינו בשלום, נחתנו שם, והפקודה הייתה, איך שנוחתים, מתפזרים, ותופסים את ההר. ואכן ככה עשינו. זה לא היה גם איזה שעננות, או משהו כזה שהנה נגמר המלחמה, לא. כי אני במצב כזה, שאני בא למקום שהוא לא ידוע, רק תצפית על הארמיה השלישית, אז אני לא שקט, לא מאמין לאף אחד. בקיצור, היה שם גם כן איזשהו מישהו, אבל קצין שלנו, רון גפני, ממש לידי, כשאנחנו הולכים בשלשות, ברביעיות, בחמישיות, ככה בפלוגה, הולך על השביל, מרים איזשהו גדר, ונכנס בשביל לקצר, פוף, עולה על מוקש. אי אפשר לגשת אליו, ואני נמצא פה עם חובש שצריך להגיע לשם, והפקודה שנתתי, זה שהחובש, אני נשארתי עם הצוות, ושחובש ייגש, ולידו עם מישהו עם דקר, עד אליו, הוציא אותו בלי רגל משם. ואז מסוק הוריד אותו למטה. סוף המלחמה. אותו גפני הזה השתקם, אבל בלי רגל. מהחשדנות הזאת שכל הזמן הייתה לי בבטן. התצפית הייתה נהדרת, פסטורלית, אתה רואה את הארמיה השלישית, משקיף, רואה, רושם, פסטורלי לגמרי, הסואץ, מראה נהדר. אבל החשדנות שהייתה לי גם בעלייה, שמישהו ייתן איזה סגר ויפיל את המסוק, וגם הנושא הזה של המוקשים, אני נזהרתי מזה, אבל לא דיברנו על זה. והנה, יצא משם בסוף המלחמה,
פצוע וכדומה, וליבי ליבי, בחור על הכיפק, אחלה גבר, אבל ליבי ליבי על השיקום ועל העניינים. זהו, ירדנו משם כמובן אחר כך, פעילות כבר אחרי המלחמה, והסיירת בליבי, זהו, הסיירת, האנשים, אני רואה את זה כאילו, כשאני מדבר עכשיו, זה כאילו שאני חי ונושם את זה, כאילו שאני בתוך המלחמה עכשיו, ואני אומר, יצאנו באמת, מצד אחד מנצחים, אבל מצד שני, כואבים גם על הטיפשות שלנו, גם על ההפתעה, גם על הנושא של הסגרים, שאני כקצין, לא חייל, קצין לא יודע מה זה סגר במלחמה ומופתע מסגר. זה הדבר שככה אני יוצא ממנו בזה, אבל החיים ממשיכים, פעילים, מתנדבים, עושים דברים ולוקחים את זה למקומות אחרים. גם לקחתי את זה לכל מיני מקומות טובים, גם באזרחות, גם במשק, גם במרוצי שטח בינלאומיים, שזה נותן לי במקום פסיכולוג או במקום איזשהו טיפולים, זה הנישה שלי של הטיפול בעצמי, בשביל לא להתבאס, לא לכאוב. וכמובן יש לנו עוד פרויקט שאם אתה רוצה שאני אספר עליו, עם החבר'ה של פרויקט ייחודי בארץ ובעולם, עם העברת הלפיד לשקד גבעתי. מעניין? בשנת 2002 אנחנו כבר בני 50, חבורה של בני 50, כל אחד במילואים שלו, כל אחד במלחמות שלו, כל אחד עם האישיות שלו, ואני הולך ברחוב תל אביב, ואני רואה פתאום איזה שני בחורים צעירים עם קומטה שחורה, נעליים שחורות, ועם קומטה סגולה, נעליים שחורות, וסמל של שקד. הלו, מה זה? כן, אנחנו עסוקים באזרחות שלנו כל אחד. לא יודע, איזה יחידות, איזה פה, אני לא... זה שקד. אנחנו שקד. אמרתי, מה, אתה יודע שאנחנו היינו בסיירת שקד? אמרו לנו משהו על סיירת שקד. אמרתי, מי המפקדים שלך? מי זה? תן את הטלפון. נתן לי טלפון של איזה מ"פ. באנו למ"פ ואמרנו, שמע, אנחנו ותיקי סיירת שקד, נפגשנו איתו, רועי אלבז, מ"פ, בנובמבר 2002, אמרנו, אנחנו ותיקים של סיירת שקד, אותו סמל, אותו שם, תגיד לי, אולי אנחנו נבוא ונחנוך אותם ונהיה יחד איתך וכדומה, ומאז נכנס פרויקט ייחודי בצה"ל ובעולם, העברת הלפיד לדור העתיד של מדינת ישראל. יש לי פה ספר גם המ"פ אמר, אוקיי, קדימה, אבל מה תעשו? אמרנו, נבוא אליהם, לא כמו סבא וסבתא עם הממתקים, ועד כזה או אחר, אלא נבוא, נפגוש אותם באימון, בשטח, נלך איתם במסעות, כמה שאנחנו יכולים ללכת, נהיה איתם בבח, בקציעות. עד היום אנחנו ממשיכים לעשות את זה. זה כמובן שצבר רצו אותנו, ורותם וסיירת וכולם, אבל עד היום אנחנו עם פלוגת שקד גבעתי, מלווים אותם מרגע שהם טירונים שמגיעים לבח, לכל אורך התקופה. והצעירים האלה כבר נהיו מפקדים, נהיו כבר אזרחים, תחשוב כמה שנים זה. העברת הלפיד דור העתיד, זה פרויקט ייחודי בארץ ובעולם. ולמה אני אומר בעולם? כי שדדו בר קליפה שהיה מג"ד שקד, הלך להיות נספח צה"ל באמריקה, אז הוא הלך להיות, הוא עשה איזה קורס במרינס, והיה שם עם האישה ועם הכל, והוא שהכיר אותנו כמג"ד שקד, ודיברנו איתו, אמרנו, בוא נעשה איזה משלחת, נבוא לשם, ותיקי סיירת שקד. אמר קדימה, קיבל אישור, כמובן על חשבוננו, לא צריכים חשבון אף אחד. נסענו קבוצה של בין 5 ל7, אני כבר לא זוכר, פגשנו אותו בארצות הברית,
באנו לתרגיל של המרינס ושל החבר'ה שלו, שהוא היה שם בקורס מטעם הצבא, המשפחה שלו גם הייתה שם. באנו, היינו בבסיס של המרינס בארצות הברית, טיילנו איתם, שמענו מהם, סיפרנו להם, הם סיפרו לנו, וזה משהו ייחודי שעשינו. אנחנו הוותיקים שהיינו, הבינו את שקד גבעתי. כמובן על חשבוננו, לא צריך שום זה, אבל רק כל הקשרים וכל הכניסה שנפגשנו עם החבר'ה האלה, זה גם משהו ייחודי ומשהו שנתן לנו עוד איזה, והם אמרו לנו שהם רוצים שנבוא לשם, ללמד אותם איך עושים את הפרויקט שלנו, של העברת הלפיד. אז הסברנו להם שם במצגת, משהו כזה, מה עשו אני לא יודע, אבל איכשהו זרענו זרעים גם במרינס בארצות הברית. כמה מילים על תקופת המילואים שאתה עושה. איפה עשית מילואים? יפה. כשהשתחררתי מהקבע שלי, אז כמובן שחבר'ה שלי כבר השתחררו לפני, היו בכל מיני יחידות. ואז פה משהו גם מעניין. התחיל כל נושא הזה של לבנון, מילואים ללבנון וזה וזה וזה, ואז קרא לי מישהו שהכיר אותי, לא מסיירת שקד, אחרי היינו קצת חבר'ה מסיירת שקד, לא, אבל אני מדבר על עצמי מה עשיתי במילואים, והוא אומר לי, תשמע, אני קיבלתי, נקרא לזה משימה, להקים פלסר של ג'יפים, הג'פסים האלה אמריקאים, פלסר של ג'יפים של אגד 216, בזמנו אגד תותחנים. אמרתי, והוא אומר לי, תשמע, אני מבקש, תבוא, תהיה סמ"פ שלי, אני רוצה אותך. הגענו לצריפין, ואני אומר, מה, אני תותחנים, אנחנו שריון, אני חיר, תן לי ברבק, וזה. הוא אומר לי, דודו, אותו דודו, זה שקיבל את המשימה, הוא לא היה מסיירת שקד. הוא אומר לי, תשמע, נותנים לנו עכשיו 12 ג'יפים, הג'פסים, אנחנו צריכים לאתר אנשים ולבנות פלוגת ציור. וזה מה שעשיתי במילואים. הייתי ת"פ דודו, הוא היה מ"פ, אני סמ"פ, ביחד הקמנו, אחרי זה אני הייתי מ"פ, וזה מה שעשיתי במילואים. הקמנו פלוגת ציור של ג'פסים, כל הלבנון, כל האינתיפאדות, כל החיים, התחתנתי וזה, עם הפלוגה. ואנחנו בקשר נהדר, כמובן שאחר כך הכל מתפזר, והכל אחד הולך לדרכו, ואז אני הלכתי גם עם הפרויקט שלנו, וגם הלכתי דרך בית ספר לקומנדו, אני גם מדריך סבך, מדריך מדבר, לוחמה עם כל המסתברות וכל הנושא הזה, גם בבית ספר לקומנדו וגם בפלוגה שעושה את הקורסים למילואימניקים. דני, אנחנו יושבים פה עכשיו במושב מזור. רק נגיד למי שלא יודע, באזור יהוד, נמל התעופה בן גוריון. מתי אתה מגיע לכאן? מתי המשפחה מגיעה לפה? שאלה טובה, זה לא המשפחה, זה אני. זה אני. פותח ציר, פתחו לי ציר. אני עבדתי בביטחון, אחרי שהשתחררתי עבדתי בביטחון בחול, והיה את כל הנושא של המטוסים, השמירה על המטוסים, דייב שאימן אותנו באקדחים, שזה היה משהו מיוחד. לא כך התחברתי לנושא הזה של לשבת במטוס. אני לא אוהב לשבת מקום סגור אמרת, מקום לא אוהב. כן, מקומות סגורים, אני אוהב לשלוט, לפתוח צירים, להיות מה שנקרא, וגם להיות גם נראה ואינו נראה, דני דינה, רואה ואינו נראה, משהו כזה, ככה כמו שהיה. עברתי את הקורסים האלה והרגשתי שאני לא מתחבר לנושא הזה של לשבת במטוס ולהגיע לזה, אז פתחו
פתחו איזה נישה אחרת של שמירה סמויה על שדות תעופה. זאת אומרת שאתה נמצא בכל מיני מדינות, מגיע, אתה קשור שם לביטחון, לא חשוב מה ומי, גר, נושם, חי, לומד את המקום, ואתה בתוך השדה תעופה סמוי. גרתי בתל אביב, אני מגבעת נשר, נכון? אמרנו ליד חיפה, אז כשסיימתי את הקבע שלי, גרתי בדירה בתל אביב, ליד כיכר המדינה, 2 בנות חמודות, והיה לי את הלופים האלה של נסיעות לחול, מאוד אהבתי את זה, זה שמר לי קצת על חיוניות ועל לא להתחיל, אני לא איש של לימודים וקורסים כן, אבל לא לימודים ארוכי טווח או אוניברסיטאות, אני לא משם, אוהב ללמוד כל מיני דברים מעניינים, ובאיזשהו שלב באותה תקופה של החצי שנה הזאת, אחרי השחרור, בחורה מגבעת נשר, ליקה, חבורה מהחבר'ה שלנו, של המסיבות, של העניינים של גבעת נשר שגרתי שם, אומרת לי, שמע דני, היא למדה בווינגייט, והיא אמרה לי, שמע דני, יש לי פה איזה בחורה מושבניקית, לא מושבניק, כן? יש לי איזה בחורה ג'דאית, מושבניקית, רונית כמובן, אמרתי לה, בסדר, נו יאללה, בואי. אז היא באה לתל אביב, עם רונית, הכירה לי את רונית, הנה זה, הנה זה, הנה פה, הנה שם, אמרתי איפה אני גר, ליקה המליצה עליי, אותה ליקה, חמודה, ואז המשכתי לגור בתל אביב, והיא המשיכה ללמוד בווינגייט, בסדר הזה של הלימודים, כן? חינוך גופני. חינוך גופני, כן, היא התמחתה אחרי זה בהמון דברים בריאותיים, קורסים כאלה, מדריכה, מנטורית, כן, רונית. מאיזה מושב היא? מאיזה מושב רונית? תנחש. יש כל כך הרבה, אתה מאמין אותי במצב קשה. לא קשה בכלל. מזור. מזור. ומה זה מזור הזה? זה מרפא גם. מזור, מרפא. באה ליקה, אומרת, שמע, אני רוצה להכיר לך איזה מושבניק מתל אביב, אני בתל אביב, תל אביבי, כן? אותה ליקה חמודה. אומרת לי, תשמע, אני רוצה להכיר לך איזה בחורה, ובמקביל היא אומרת לה, אני אכיר לך גם כן, וחבר מגבעת נשר. גדלנו ביחד, היא למדה איתה בווינגייט. אני אומר, בסדר. יאללה, איזה מסיבה באיזה, מכירה לי את רונית, מיד מענים, וככה התחברנו יפה מאוד, כי ליקה הייתה איזה עמוד תווך כזה, ומפה ושם היא אמרה לי, אני עכשיו בחופשה, אני באה הביתה, כי היא גרה בתל אביב, אצל סבתא שלה, לא חשוב. אז היא אמרה, בוא אליי למזור, בוא תכיר את ההורים שלי. יצאנו לפני זה קצת תל אביב, עניינים, פה, שם, היה לי דשבו כזה, נסענו לחיפה, נסענו לפה, נסענו לשם, דשבו כזה, חמודה. והיא אמרה לי, תשמע, אני אמרתי, איבדתי להכיר את ההורים שלה, אהלן סהלן, והשאר היסטוריה, כי אחרי זה כבר חיבור עם ההורים שלי, מגבעת נשר, ואמרנו, יאללה, בוא נתחתן, ככה בפשטות. אם כבר אז כבר. כן, מטיילים, כל כך מתחברים, ועוד עכשיו אני בא למסיבות האלה של וינגייט, שהם עשו בכל מיני בתים של הזה, ואומרת, שמע, אתה לא ידעת בהתחלה כזה, אין לך מה לבוא, כי אתה לא תכיר את החבר'ה שם, זה בנות, בנים, זוגות, אין לך, אתה רוצה תבוא. בקיצור, אני בא, זה אח שלה היה בסיירת שקד, ההוא מכירה אותי, זה מכיר אותי משם, ההיא מכיר אותי, ואני יושב שם, והיא רואה אותי, יושב מחובר עם כולם, במסיבה הזאת בתל אביב. זהו, אז אחר כך, כשדיברנו, אמרנו,
הכרתי את ההורים שלה, בינתיים נפטרו עם הזמן, זה לא משק שלהם, זה משק שלנו, לא ירשתי שום משק, זה הקווים שלי, אני לא מחפש לי מציאות, אני רוצה משהו, אני עושה, זה כמו עם הספורט המוטורי, שאחרי זה נדבר עליו טיפה, כי זה, אתה מצביע על משהו, אני רוצה את זה, ומה שדייב לימד אותנו, אם אתה עושה ככה, אני רוצה את זה, ואז אתה עוצם את העין, ואתה רואה שאתה בול בפוני, ככה, עם האקדח. אז שאני הרבה פעמים עושה בעדינות, בתוך הלב, ככה אני אומר, אני רוצה את זה, והזה זה לא, אוקיי, בבקשה, צריך לעבוד בשביל זה. ואז אמרנו, בואי, יאללה, בואי נתחתן. מסביבי חבר'ה כבר התחתנו, אתה מבין? חבר'ה מחיפה, חבר'ה מפה, מהצבא, יאללה, אבל היא אמרה לי, שמע, אני עכשיו בשנה, יש לי את 3 שנים האלה. אצלנו בקורסים, ואני הכרתי אותם, יש חבר'ה, בני 40, בני 50, כי הם לא סיימו את השנה אז, את 2-3, ואז הם התחילו לעשות בגיל המבוגר. אני לא רוצה להיות ככה. אמרתי, בסדר. אז את תמשיכי עם זה. עכשיו, השאר היסטוריה. באנו, הכרתי את ההורים שלה, הכירו את ההורים שלי, החתונה הייתה פה במזור, ולמזלי היה מין טיימינג טוב, אבא שלה הוא יליד קריית חיים, פה ושם, אז הסבא שלה היה של קריית חיים, והוא היה לו בדיוק איזה משהו עם שותף להביא נעלי עץ כאלה כפכפים מהולנד, מפעל כפכפים ועשו בקריות וכדומה, ואבא היה צריך לעזוב, 5 בנות הם, רונית היא השנייה, תמר זה הגדולה ואחריה בנות. ואז הוא אמר לאשתו, בואי, הנה דני ורונית יגורו פה, שם בבית של המשק, לא שלא זה. ישמרו לנו על המשק, על התרנגולות ועל העניינים ועל התערובת וכל הדברים האלה, ואת תבוא עם הבנות, עם 3 הבנות, כי אחת כבר התחתנה לפני רונית, ואת תבואי ותגורו פה. התחתנו, באוגוסט 75. הם עברו לקריית חיים, מפעל, עניינים, אני שמרתי פה על התרנגולות, שם, לא פה. ואחרי זה, כשהם רצו לחזור, אז אנחנו חיפשנו מקום איפה נהיה. אז הלכנו, הקימו אז יישובים חדשים בבקעה. אז הלכנו, רונית ואני, עם ילד בן 3, הבן הגדול שהוא בן 50, הלכנו לתומר, הרפתקנים, ליישוב תומר בבקעת הירדן, להקים יחד עם כל החברים שם את היישוב. ואני בגלל שכבר הייתי פה חקלאי, כבר מכיר אנשים, כבר יודע את האופי של המושב, לא באתי ממושב ולא מקיבוץ, אבל אני מתחבר מהר מאוד. ונשארנו שם במקום, אבל שימם לנו תחת. אנחנו, ילד בן 3, עלינו הרבה מאוד למרכז, רונית המשיכה את הלימודים, סיימה את הלימודים, היה לה כל מיני קורסים כאלה ואחרים שהיא עוד השתלמה בהם, שימם לנו. ואז אנחנו אמרנו, אנחנו מחפשים פה במזור, נחזור למקורות, כאילו, לא לגבעת נשר, נחזור למקורות, כי אני כבר הכרתי פה, הכירו אותי, הייתי פעיל בכל מיני דברים, ואכן מצאנו את המשק הזה. מישהו שרצה למכור. משא ומתן, פה, שם, פה, הלוואות, עניינים, התארגנויות, וקנינו את המשק הזה בזמנו. זה היה הרבה שנים. פה נולד גם הבן השני, עומר, שהוא היום בן 43, ואחר כך הבן, אם זה מעניין, אז הבנים נשארו פה בהרחבה, ובעתיד גם במשק, ויש נכדים כבר שניים כבר בצבא, כן. דני, הזכרת קודם על ספורט מוטורי ועל אהבת המדבר.
תרחיב לי קצת, מה זה הספורט המוטורי הזה? אוקיי. כשאנחנו היינו בפעילות בסיני, והיה לנו אז את הקומנדקר, את הזחלם, את הג'יפים, ואני מאוד מאוד, כשהיה איזשהו חילוץ, או משהו כזה בסיני, זה כולם הרי רוצים רק להתפטר מזה, אבל כשהיה איזה שקיעות או חילוץ או דברים כאלה, אני הייתי בין הראשונים שעולה לקומנדקר של הרס"פ או של הקצין, אחר כך כבר אני הייתי המוביל, ולוקח תמיד איתי כל מיני חבלים, שולניות, זה לא היה את הרצועות המסודרות, זה שקלים, כל מיני ברגים, כל מיני שקלים, כל מיני כבלים, כל מיני דברים, תמיד היה לי איזשהו בג'נקיאדה, לוקח את זה, מעמיס, צחקו עליי כולם, אבל כשהגענו אחרי זה לחילוץ של רכב כזה, ופתאום אתה תופס מפה ותופס משם, ואתה יודע, סלובי הגלגלים, והתחלתי לחלץ, לא לבד, תמיד עם צוות, והתחלתי לאהוב את הדבר הזה. עכשיו, המון סיורים עשינו גם בסיני במדבר, יומיים של או עם קומנדקר וג'יפ, או עם שני ג'יפים, שאתה לבד עם עצמך, אז אתה מנסה, אין לך מפקדים על הראש, המגד, המח"ט, אז אתה רואה איזה דיונה גדולה, במקום לנסוע ככה, אתה נוסע לדיונה, שוקע, מתהפך, מחלץ, כמובן שהכל לא נפגעים עם אחרים טיפשים שעושים דברים טיפשים, ואז אני מוציא את כל הגישטלים שיש לי, היום זה הכל מסודרים, הדברים האלה מסודרים בפקלים, מאלתר מפה, מאלתר משם, מוציא אוויר, מוציא זה, ומחלץ את הרכב. בתוך כל הדבר הזה, במדבר הזה גם, יש את הניווט, נושא של ניווט. או שאני מנווט, או שמישהו אחר מנווט על היעד. מפה 1 ל-50,000, היום זה GPS, לא היה. התאהבתי בנושא הזה. התחלתי, היה כל מיני מרוצי שטח בארץ, כל מיני מארגנים. איזה ג'יפ שהיה לי, הסיקס הזה, ויטרה, סמוראי, אחרי זה ג'יפים אחרים, השתתפתי בתחרויות שהיו, יש קטגוריות אופנועים, טרקטורונים וג'יפים. אז אני השתתפתי בג'יפים, שם לידי איזה נווט, ואני נוהג, לוקח כמה ציודים שהיה, וזה, לאט לאט הדבר הזה התפתח, ואתה מתחיל לשמוע שבעולם יש רלים. גדלנו על רלי הפרעונים ממצרים, רלי הסהרה, רלי דקר, כמובן שכל מדינה שמחזיקה מעצמה, רלי מרוקו, רלי אבו דאבי, כל אחד עושה רלי. זה לא בכביש, הכל זה שטח, הכל זה הישרדות, כל זה לקחתי מהסיירת, כי לאבא שלי לא היה ג'יפ. והתחלנו לעשות, ואני כבר אעשה את זה קצר, עם ג'יפים בארץ, וראיתי וואלק, נהדר, אתה גם מתמחה, גם עושה את זה טוב, גם עם עבודת צוות, גם מגיע לתוצאות, ואז אתה שומע על כל מיני רלים שבעולם, כאלה ואחרים, אבל שם זה כבר יותר מסודר, יותר מתוכנן, יותר הרשמה, יותר זה. אז שמענו על כל מיני רלים שהיו, וזה... איזה רלים אתה עשית? אני מדבר על הרלים, לא, הרלים הכי קשים והכי כבדים, עשיתי את הכל. אבל זה מגיע מכל מיני, יוון, רומניה, לא מזלזל, זה רלים כאלה שאתה משתפשף בהם, אתה לומד את האופי של זה לא סתם כנס לג'יפ ותן בגז. יש חוקים, ויש עבודת נווט, ועבודת נהג, ועבודת חילוץ, ומסודר. התחלנו בכל הרלים האלה באירופה, עם הבן, עם עוד נווט, אני בדרך כלל נוהג. עבודת נווט זה גם עבודה חזקה מאוד, זה חיבור בין נהג ונווט שאת מושלם. ולאט לאט ברלים האלה של אירופה, אתה מתחיל לשמוע, וכמובן בארץ היה כל מיני רלים, ואתה מתחיל לשמוע על כל מיני מקומות בעולם.
והתחלנו להירשם למקומות בעולם האלה, ואז אתה צריך להזכיר שם כלי, ואתה צריך כל מיני דברים כאלה. אני מדבר על הסייד ביי סייד, זאת אומרת לא הג'יפים הגדולים, אלא כמו ולא טרקטורון ולא אופנוע. אני מדבר על הנהג ונווט, עם הרייזרים האלה, כן, ארזדר כאלה. מבריקים, רייזרים, כלים כאלה שהם נותנים לך את הרגשה של נהיגה, של עבודת צוות, אתה לא צריך לבוא עם מסעית. גם יש מסעיות בראלים האלה. והתחלתי להגיע לכל מיני, להירשם, לכל מיני ראלים כאלה, וראיתי, השתנו את ראלי אבו דאבי דובאי, השתנו את הכלי שלנו מהארץ, יש לי תמונה בסטודיו, דרך תעלת סואץ, הגיע לאבו דאבי, כלי שלנו, רייזר, מדוגה, מסודר עם כל הכללים והכל, ועשינו את ראלי אבו דאבי דובאי, הראשונים בארץ. עם הבן, עם נעבת, כל פעם זה מתחלף לפי הלוחות. וכל פעם כשאתה בא למקומות האלה, אתה רואה עוד שכלולים ועוד נהגים ועוד אתגרים, ואז הראלים הכי קשים זה מרוקו, מדבריות, אין סוף, התשה, הרבה ימים. והבא בתור זה ראלי ערב הסעודית, ראלי מרוקו, ראלי דקר. דקר זה תמיד ידוע, הכי קשה, הכי מסוכן, והכי, ועבדך הנאמן עשה את ראלי דקר ערב הסעודית. ראלי דקר ערב הסעודית, וסיימנו, ואתה יודע, הסיום, זה גם, סיימת, ראית? נופלים לך חצי או שליש נופלים בדרך, לא מסיימים. וכשאני באבו דאבי על הפודיום, עולה עם הכלי, ומנופף בידיים, יש תמונות, וגם בערב הסעודית, אז זה אומר דרשני, אתה עושה משהו שאחרים או נכשלו, או לא עשו, או חולמים על זה. דני, לפני שאנחנו מסיימים, אתה שותף לפרויקט שנקרא העברת הלפיד. ספר לי בכמה מילים מה זה הפרויקט הזה, אני מבין שהוא חשוב מאוד, וחשוב ללבך בעיקר. כן. באיזשהו שלב בחיים שלנו הבנו שאנחנו צריכים להעביר את הלפיד לדור העתיד של מדינת ישראל, ואז פתחנו פרויקט ייחודי בארץ ובעולם, של ליווי של פלוגת נובמבר 2002, איתם התחלנו, ועד היום קראנו זה העברת הלפיד לדור העתיד של מדינת ישראל. רגע, מי זה אנחנו? אז אנחנו חבורה של ותיקי סיירת שקד. אתה זוכר שמות? אתה זוכר שמות? כן, כמובן. משה קורן, נימי ארקליס, אריק הלוי, ועוד ועוד חברים שאנחנו מאותה יחידה, מאותה פלוגה, שמגיעים לבח בגבעתי, כשהם נכנסים רק לטירונות, ונותנים להם את הקשר הזה איתנו, שיבינו שיש לוחמים ומפקדים מהעבר, גם שלהם וגם אנחנו, ושהם ימשיכו את הפרויקט הזה של העברת הלפיד לדור העתיד של מדינת ישראל. דור העתיד של מדינת ישראל זה כמובן החיילים, במקרה הזה של גבעתי, של שקד, שזה בליבנו. וזה פרויקט שאנחנו מקווים שימשיך לעולם, כי כל הזמן משתחררים הוותיקים, והם אלה שיכולים לבוא לדורות הבאים, ולתת להם את המסרים שאנחנו עברנו. יפה, פרויקט חשוב כן. ומעניין. דני, אני רוצה להודות לך על הדברים האלה, ולאחל לך בריאות תודה. ונחת, ותמשיך להיות מושבניק טוב. תודה רבה.